גדלתי פה, נולדתי פה, אתה פתאום דורך על הרעפים, זה אבסורד, כאילו. בסוף ההורים נרצחו במקום הכי בטוח. אתה יודע, בממד, אתה אומר, יש איזה מין תחושה כזאת של... זהו, פה לא יכול לקרות לי כלום. ועד שאתה נאבקים על הדלת, ליטרלי, כאילו. ובסוף הם נשארו שם, מצאו את הממד. כמו שאתה רואה, לקח הרבה זמן לזהות את ההורים. היינו בחול, במונטנגרו. האירוע התחיל בשבילי ב-6:28 בבוקר. בת זוג שלי, סיוון, התעוררה מחלום. אמרה לי, תשמע, אני חלמתי שיש מלחמה וממדים. אמרתי לה, טוב, טוב, תחזרי לישון, כאילו, הכל בסדר. ואז אני ראיתי בטלפון וראיתי מתחים היסטריים. וישר זה, אתה יודע, טלפון ההורים, כאילו. מה קורה, מה זה? אנחנו לא יכולים לדבר, אנחנו בשקט בממד. הרגע שבירה של אמא היה שהודיעו שאופיר נהרג, שהם אחד החברים הכי טובים שלהם. ואז אני אומר לה, ואז היא כותבת לי, אני בוכה. ואני אומר לה, אמא, יש מחבלים בחוץ. ואז היא כותבת לי, אני יודעת, אני בוכה בשקט. וכאילו שאתה יודע שאפילו את הרגש הכי עוצמתי, אתה לא יכול לבטא כי אתה מפחד על החיים שלך. ב-11:46, אמא כותבת הם אצלנו. כאילו, עכשיו אני יודע את ההתקדמות של המחבלים לפי הקבוצות וואטסאפ. אני מעדכן את אבא. אבא שלי היה לו אקדח. אני מעדכן אותו, אבא, מחבלים פה, הם פה, ואני רואה ממש, השכונה פה מאחורינו, ממש רואה את הבתים, הם אצלנו, הם אצלנו, הם אצלנו. אני רואה מתי הם הולכים להיכנס אליי הביתה. ואני כותב לאבא, אבא, תהיה מוכן, נשק דרוך, ותן הכל. תשמור על אמא, תשמור על עצמך. כמובן שהוא לא ענה לי מאז. אחרי 20 ומשהו דקות, אמא כותבת בקבוצת וואטסאפ של הבנות של הקיבוץ. מלא ג'יבריש, אבל שאבא שלי פצוע, ושירו בו, ושהם פצועים, והם צריכים חילוץ. וזה בעצם היה הרגע שלי היה קשה. כולנו חושבים על מתי ההורים שלנו יהיו מבוגרים ואיך תמיד אני אהיה שם בשביל לעזור להם ולטפל בהם ולדאוג להם. ופתאום אני, בן 30, פשוט רוצה לעזור להורים שלי, ואין לי איך. פה היו כזה מלא תמונות שלי ושל אחותי מהטיול הגדול, עשיתי טיול מאוד גדול בעולם. לאבא שלי בקיבוץ היה קוראים רמבו, ולאמא שלי לילי טורס. הייתה מאוד אוהבת לטוס. אבא שלי קיבוצניק בכל רמה חבריו, איש של עבודה קשה וטרקטורים. כל שבת בבוקר היינו הולכים לראות את הטרקטור החדש שקנו. פשוט רצה לעזור לכולם תמיד. ואימא שלי הייתה מטיילת המון, והיא הייתה אישה רבת פעלים. היא מפיקה, אחת המפיקות של דרום אדום, והיא הייתה רכזת התרבות של הקיבוץ. זה היה החדר שלי. זה ממש היה החדר שלי. אפשר לראות פה את הטלוויזיה. אתה יודע, להיות פה, בחדר שלי שנולדתי בו, ולהגיד לך שאני הולך לקום מזה, נראה לי כאילו אבסורד. נראה לי כאילו לא הגיוני. אני מאוד רוצה להאמין שנצליח. בוא נלך לממד. יש פה דברים מהמקלחת. כשאני עומד פה, אני פשוט מבין מה עבר עליהם. אפשר ממש לראות את המלא פיצי ירי בדלת, וגם פה, כאילו, שממש הייתה פה לחימה על הדלת. הוא נאבק על הידית, ותוך כדי הוא החזיר באש. והשלב היותר מאוחר, שאני הגעתי וכזה ממש הייתי פה לבד רגע, ולנסות להבין שנייה מה עבר על ההורים, ו... אולי נשמע הזוי, אבל גם קצת דבר איתם, כאילו... אתה יודע, לדעת מה הם עברו. ואז אחר כך, כשהסתכלתי טוב, אני רואה גם פה בלמטה. זאת אומרת, גם כשאבא נפל, אז ניתן לראות את ה... הוא נלחם עד הסוף, עד השנייה האחרונה. מה אני אומר להם? לעצמך, להם. שאני... קודם כל שאני מצטער שלא הייתי פה בשביל לשמור עליהם. שהלוואי והייתי יכול לעשות יותר. ובעיקר שאני מבטיח להם שאני אשמור על אחותי, ושאנחנו נעבור את זה ביחד. היום אנחנו כבר חודשיים אחרי. מרגיש כאילו, צד אחד כאילו עברו 6 שנים, צד שני כאילו
זה קרה לפני 10 דקות. אבל כל החיים לפניי. והם לא ייקחו חלק בדבר הזה. הם לא יעמדו לידי בחופה, וזה לא... אמא, אני מגיע מאוחר מעבודה, את יכולה לקפוץ, להביא לי רגע עגבניות שרי מהקניונית? כאילו זה, אין את זה יותר. וזה לעולם לא יהיה. אתה יודע, רק לשמוע את הקול שלהם, כאילו. רק לשמוע פעם אחת. אמא שלי מאוד אהבה את יוון. היה לה מאוד אהבה את יוון ולנסוע ליוון. והיא עשתה, החליטה לעשות קעקוע לפני שנה, נראה לי, של כתר יווני על היד. ולאבא שלי היה קעקוע של שחף קטן על הכתף. וכשהיה חודש, אז אחותי ואני החלטנו להנציח אותם בדרך מאוד מיוחדת. אני עשיתי את הכתר היווני, בדיוק כמו שהיה לאמא, ואת השחף של אבא, כשגילינו שהוא שמר עליה עד השנייה האחרונה, אז שחף פה ממש חג מעל הכתר, כי הוא שמר על אמא עד הרגע האחרון. זה נותן לי נחמה, שהם היו ביחד עד הסוף. תשמע, להגיע לקיבוץ לא פשוט, לא פשוט, הרבה רגשות מעורבים. הכל סמטה שאתה עובר, אתה מכיר, וכל דשא דרכת, וכל שביל הלכת, וכל בית פה זה משפחה שלמה שחלקם כבר לא איתנו, אז אתה כל הזמן עוצר את עצמך. אתה מנסה לדבר ומנסה להגיד, ולעולם אני לא אצליח להעביר את מה שאני מרגיש, כי זה כאילו פשוט סיטואציה שהיא לא נתפסת, זה לא נתפס. לאבד 63 חברי קהילה ביום אחד, ועוד חבר'ה שעדיין אנחנו נלחמים על להחזיר אותם, שהם נמצאים שם ממש כמה קילומטרים מפה. ואתה פשוט רוצה שהכל ייגמר. מה? סטור ישו.